טוב, תמשיך לענות לך. תגידי, מה היה בגרות בלשון? מה? קיבלת 97 והגשתי תיאור על 100, כי מגיע לך. מי מוריד 3 נקודות על קיבוץ דפדונג? דפדונג? מאיפה אתה יודע על זה? יש לך, הוא חופר עם הסיפור הזה לפחות פעמיים בשבוע. כל הזמן אומר לי שדמות להשראה. הוא עף עליך, תדעי. וואלה? מה הסיפור של השכן שגנב לכם את העיתון? גנבת לו אחר כך את הקרטון ירקות. אני אומר אותו לקח. די, נו, ספר לך גם את זה. מה יש לך? הוא מטורף עליך, הוא משוגע עלייך. כשהתחלנו לעבוד, הוא לקח חודש חופש. חיפש אותך בכל המדינה. הוא לא תפקד. אבא שלי לקח חודש חופש? חודש וחצי. אוקיי, צריכה שנייה. כמו שאני מכיר אותו, הוא בחומוס של ג'ינג'י. תודה. ביי. תלווי און דה לייק. וולקאם. דנה. בשביל מה אני נסוע עכשיו שעות למרכז? מה? אפשר לשאול אצלנו. באמת? אבל אני לא אשנים איתה, הוא נוחר שאין דברים כאלה. נמצא לך סיור. והשני.